הלכתי להתראיין לעבודה לאיזה מקום. התראיינתי, התקבלתי לעבודה, התחלתי לעבוד שם. אחרי כמה חודשים, דיברתי עם הבוס שלי וככה יצא לנו לדבר, ואז הוא אמר לי, תגיד לי, מאיזה עדה אתה? אמרתי לו, אני אתיופי, אתה יודע. אמרתי לו, מה, אתה לא רואה? כאילו, אני אתיופי. הוא אומר לי, לא ידעתי, אני חשבתי שאתה תימני. אני עושה לו, למה? הוא אומר לי, אם הייתי יודע שאתה אתיופי, לא הייתי מקבל אותך לעבודה. תגידו להורים שלכם ללכת להצביע. שלום ישראל. שלום. הלכת להצביע עכשיו? כן. וואי, כל הכבוד לך, אשריך. כל הכבוד, אני בטוח שבחרת בי, אז אני לא שואל אפילו. את גרה פה בדיומי, נכון? את גרה פה בדיומי? את יודעת שיש בחירות היום? מה, עזוב, תמיד ירמסו אותך, עזוב, אמא שלי תמיד הייתה אומרת לי, לא, מה, נראה לך, הם לא יתנו לך, אתה אתיופי, אתה שחור, אתה על זה, אתה זה, אתה זה. קשה להם להאמין, לא שהם לא מאמינים, כאילו, יש להם זה, אתה יודע, זה 99.9% שלא יקרה דבר כזה, אבל יש את עדיין את ה-0.01% שזה הפתח הקטן שמאמינים בו שכן יכול לקרות שינוי. ואני מוכן, אני רוצה לתת להם את ה-0.01% הזה. אנחנו נתחיל עם חוב דהומי, נראה, אני מקווה שאני אצליח לגרום לאנשים לצאת לבחור. קוראים לי אסף, אני מפה מהשכונה. שלום, יש היום בחירות לשכונה, לוועד. כן. אני מאוד אשמח אם אתה תצביעי לי. לא, אחר כך אני צריך לדעת מי טוב, לא טוב, לא ככה. אז אני יכול לספר לך מי אני. לא בסדר. צריך לספר לי, אני צריך לראות עם כולם. בסדר, קחי, תקראי, אם את חושבת שזה טוב, תצביעי לי. לא, את לא חושבת שזה טוב, את לא חייבת להצביע. תודה רבה לך. שתהיי בריאה. תודה אני... רבה. קשה לי להסביר בעברית. אז בוא נעשה ככה, לנו יש שכונה. אנחנו גרים פה בישראל, יש לנו שכונה קטנה. אנחנו יכולים... לקחת את השכונה, להביא אותה למעלה, או להשאיר אותה איך שהיא. אני רוצה לקחת לי למעלה. בוא תעזור לי, אתה תעזור לי, ואני אעזור לך, ואנחנו ביחד ניקח את השכונה למעלה. זה מה שחשוב. מה אתה עשית בצבא? הייתי קצין מודיעין. מה זה? בוב רזייבקי. אני אעשה לך כבוד. תודה רבה לך. אם אני לא אתקשר לעירייה כדי שיבואו לנקות, הם לא יבואו לנקות, אתה מבין? אז מה, במה אתם יכולים כן באמת לעזור? אם אתם לא תדאגו אפילו לניקיון, אז אין... רגע, אז מה עשה הוועד הקודם? לא עשה שום דבר. תודה רבה. עדיף לרדת מתחת לבניין. פה את בטוחה, אל תדאגי. בואי לפה, זהו. זהו, זהו, שערי פה, פה זה בטוח. אבל בסדר, ילדת בסדר? כן. כן, זהו, נגמר, הכל בסדר. תגידי לי, אמא שהכל בסדר, טוב? אפשר לצאת? כן, אפשר לצאת. אתם גרים פה בשכונה, נכון? כן. אתם יודעים שיש היום בחירות לוועד של המינהל? כן, אבל אנחנו לא רשומים בשכונה, אז... אה, זה חבל. תודה. תודה בכל אופן לכם. טוב. אקסטיין, דמנש? זאת אנטן ידשן? מתנו. אהון סטאסר בלטו? אלש גזיר. איירה. נדעת רשב. רשום גזיר. בסדר? בזועב השאר לנן תזיבותה? בתמטו? טריונל, בסדר? מה שלומך? מעניינים, בחרת כבר? לא בחרת, יש היום בחירות. נו, אל תעשי ככה, זה חשוב. כל קול שחשוב פה. שישמעו אותך. לא,
כלום לא עשו. אבל אולי עכשיו כן יעשו. אולי עכשיו יעשו. רק לעצמם. וואי וואי וואי. מתמודד. אקסטי, נדה מנש. זרם רצ'אללה. בסדר נקו. תודה רבה. לא, זה לא. זה לא איזה רשות ממשלה שאף אחד לא מסתכל עליך. זה פה. בשבילי. אני רץ פה בשביל השכונה. איפה? אני עם הילד אחת. עם הילד ביחד, שיראה. זה שנייה אחת, דקה מהזמן שלך. Thank you.